שלום לחבר בלי לגעת ביד יותר. איך נאמר שלום לחברה עד שיהיה מותר ללחוץ יד בחזרה? אפשר לנופף מרחוק, אפשר בוקר טוב ללחוש או לצעוק, אפשר לגעת מרפק במרפק עד שיהיה מותר לשוב ולחבק. איך נאמר שלום לחבר בלי לגעת ביד יותר? איך נאמר שלום לחברה עד שיהיה מותר ללחוץ יד בחזרה? אפשר כמו בהודו נמסטה לקוד, או לרקוד אחד מול השני ריקוד. אפשר לחבר כפות רגליים בעל, או להצדיע כמו חייל. איך נאמר שלום לחבר בלי לגעת ביד יותר? איך שלום לחברה עד שיהיה מותר ללחוץ יד בחזרה? אפשר לקוט קידה כמו ביפן, או לחבר ישבן אל ישבן. אפשר נשיקה באוויר להעיף עד שיהיה מותר לתת שוב כיף. יש דרכים רבות לומר שלום כשאתם פוגשים חברים היום, חשוב אם אין מגע או קרבה.